שעברו. מכשיר ניסיוני שפותח בישראל מנסה לסייע להם באמצעות מוזיקה שחודרת אל גופם ואל מוחם. נוב ראובן הצטרף השבוע למתנדבי זקה וניצולי המסיבות שאולי, אולי הצליחו למצוא איזשהו מרפא לנפש הכואבת. אתה הולך להרגיש את המוזיקה שבחרת דרך שני חושים, לשמוע את זה דרך האוזניים, ובאופן מסונכרן לחלוטין, להרגיש את זה גם דרך הידיים. בחרת שיר שבדרך כלל גורם לך להרגיש מה? לברוח. אוקיי, אז בעצם זה הולך להעצים את החוויה. כל דבר כזה שבאמת יכול לנתק אנשים שנחשפו לטראומות, למראות קשים, למקרה אסון, ויכול להבריח אותם אפילו לכמה דקות מהחיים הרגילים, קנית את עולמך. I'm calling out.